בואו איתי להרוס את השיניים, חלק 15. למה אני נשמע כמו משאית שעושה רוורס? אז היום אנחנו אוכלים קומי ביצת עין. בואו נפתח. וואו, וואו, וואו. טוב, אין לי מושג מה הוראות הפעלה, אז אני צריך להחזיר את הקופסה. טוב, יש לי פה שקית קטשופ וסוכריות קופצות. אנחנו נעשה את זה בזהירות כי הספה לא שלי. אז ככה זה נראה. וגם הספה שינתה צבע לכתום. די, למה הכל קשה פתיחה? די, אני גם חולה וגם קשה לי. זה לא פייר. הצלחתי בסוף. וואלה, יש לזה ריח של רחת לוקום. טוב, לפי ההוראות אני צריך להחזיק את זה ככה, ואז אני הופך את הביצה פנימה. תצאי. תצאי נופר, תצאי. אפפ, יאללה יאללה, איפה את ישנה שקר לך? ביצה עם דם, כזה מאלה שזורקים לפח, ונויה כהן צועקת כזה טוב, בואו ניתם. יו, תראו, זה נשרף לי למטה. תראו, איזה עצוב זה. תאבון. זה כאילו מזכיר מאוד את הבפנים של המנגו המתקלף, המלון המתקלף, האפרסק המתקלף, כאילו את הבפנים, אבל יש איזה טעם יותר קוקוסי חלבי כזה. איזה קראנץ'. אז אני נותן לזה 9 מתוך 10, זה חמוד ממש, זה משהו מגניב, האם הייתי קונה את זה שוב? כנראה שלא. תעקבו לחלק 16.